היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. בטח אתם טועים. מיכל, לאן נעלמת? איפה היית? תכלס, אני משתפת את כל החיים שלי בערוץ ולוגים שלי. אני אשים לכם קישור בטבעת מידע למטה. האמת שהיה לי יום הולדת לפני הרבה זמן. ב-22 לעשירי. אני הולכת להכין לעצמי עוגה לכבוד היום הולדת שכבר הייתה, כי למה לא? היום אנחנו הולכים להכין עוגה בפעם הראשונה בחיים שלי, כי בחיים לא הכנתי עוגה, אז אני מקווה שילך טוב. אופה. אז מלכת הג'לי, שקוראים לה ליאת חתוקה, הביאה לי מלא מצרכים כדי להכין עוגה. יש לנו אינסטנט פודינג בטעם וניל צרפתי לבן במיוחד. תערובת להכנת עוגת וניל בצבע כחול, צהוב, סגול, ורוד פוקסיה, ירוק, כתום. איך קוראים לדבר הזה? תבנית אפייה. מה שהוא אמר. סוכריות מיקס פנטזיה, סוכריות לקישוט העוגה שהן צבעוניות. היא שלחה לי סרטון איך מכינים את זה. אולי אני אעשה הגרלה של צבעים? אולי אני לא אקבע איזה צבע, ואז יהיה יותר מעניין. יכול להיות. ניקיטה עכשיו ישים בקופסה את כל הצבעים. אני פשוט אשלוף בעיניים עצומות, ומה שייצא, אני מרוצה, אני מקווה שייצא ורוד או סגול. אמן. טוב, מיכל, בואי לפה. בחרתי. בחרת בסגול. וואו! די! למרות שרציתי יותר ורוד, בגלל החולצה, אבל לא נורא, גם זה טוב. לשפוך הכל לקערה. לא? איפה הקערות בבית? אני לא יודעת, אתה יודע. למטה יותר? מה אני אעשה? ניקיטה מבשל בבית. כן, זה מתאים. לשפוך הכל? כן, תשפיכי הכל. יואו, איזה ריח טעים. אז... להוסיף 4 ביצים! וואו! זה לא יותר מדי. אני אוכלת ביצה אחת ביום! את לא תאכלי את כל העוגה הזאת ביום. נכון. ביצים! ביצה אחת ו... משקשק. או, יצא יפה! ביצה שנייה. וואי, אני מרגישה עכשיו כמו אור בן אוליאל. ביצה שלישית! היא מלא. וואו, כמעט הקליפה נפלה לי. אחרון חביב שנסע לתל אביב. הופלה! הוסיפו 3-4 כוס מים, 150 מל. פעם אחת 150 מל וזהו? פעם אחת 150 מל וזה כוס אחת. את צריכה 3 או 4 כאלה. אז 150. מה היה לשום? לשפוך, לא עוד 1, 2 ו-3. זה נראה כאילו אני הקטי סליים. הדבר הבא... 3-4 כוס שמן. כוסות שמן? את בטוחה? כן, למה? זה חדש, לכבודכם. וואי, אתה שומע את הגו... אחד, חברים! או, עכשיו זה נראה כמו ביוב! את יודעת שאת יכולה לא לשפוך ישר הכל ולמלא נגיד 300 מיליליטר, זה יהיה כמו פעמיים. למה לא אמרת את זה מההתחלה? מה? למה לא אמרת את זה? סליחה, את לא יודעת מתמטיקה. לא, אני גרועה במתמטיקה, ואתה רואה שאני כמו מטומטמת ככה... כרגע זה נראה כמו הצרות שלי. מה? השמן עוד שנייה נגמר! יואו, אם היינו עושים את כל העוגה הצבעונית שראיתי באינטרנט, זה יכול להיות כאילו... 4 ליטר שמן. וכמה ביצים? 100 ביצים. לא היה לנו כאילו אוכל בבית, מה היינו אוכלים? עוגה. Thank you next! עכשיו הגענו לשלב הערבוב של כל הסמטוחה המגילולה הזאת. או, יש לנו פה בועה של סליים! למה זה לא... איך מערבבים את זה? צריך מטרפה. אין לנו. תקחי מזלג. לכל זה מזלג? מה אתה חושב שאני האדם הקדמון? תני לי את זה, אני אראה לך מה זה. ניקיטה, זה פרפרים בחזה. מרץ' חדש של מיכל מצור. לכו לקנות. הופה, הופה, מי זה המערבב הראשי הזה? באמת לא נראה טוב. אבל חכי, חכי, זה עוד יראה טוב. לאחר 10 שנים, ניקיטה כבר התחתן וילד ילדים. מהבטן שלו, דרך אגב. כן, כן, ניקיטה בהיריון. אני מרגישה כאילו אנחנו מכינים סליים עכשיו. אני אמשיך להרבה. זה לא יותר מדי? ניקיטה, אתה מלחיץ אותי. אנחנו לא עשינו טוב? אני לא יודע, לא בטוח. למרות שעשינו לפי ההוראות. כן, עשינו לפי ההוראות. אז אני לא אהיה ניקיטה. אני אערבב עם כף. אז אנחנו נחזור אליכם מיד אחרי הפסקת פרסומות שתכלס אף אחד לא שילם לי, אבל כן, טוב, יאללה.
מיכל מצוב, היוטיוברית הקרינג'ית, הוציאה מרץ' חדש. קפוצ'ונים, חולצות, כובעים ופאוץ'. קישור לרכישה בתיבת מדע למטה. טוב, עכשיו סיפרתי למיכל שמה שהיה כתוב זה לא 3-4 כוסות מים, אלא 3/4 כוסות מים. וזה בערך פי 3 פחות ממה שהוספנו. וזה... בכיתה, לא אתה רוצה להגיד לי שכל זה אנחנו זורקים עכשיו לפח? זה לא יעבוד. אנחנו בזבזנו עכשיו מלא אוכל. למה לא אמרת לי? איך אמרתי לך? את הסתכלת על מתכון. כן, אבל אתה יודע שאני גרועה במתמטיקה. זה היה רשום 3 או 4. לא הבנתי שזה 3/4. 3/4, זה 3/4. לא היה רשום 3/4. זה חלקי. חשבתי זה או תבחרו 3 או תבחרו 4. יואו, אני לא מאמינה. למה לא? למה לא? מעצבן, אז איך שופכים את זה? נושב אותי, ומתחילים מחדש. אוף, וגם יצא לי סגול. יואו. אני הראיתי לך אבל 3/4. איפה הראית לי? אני הראיתי לך שאתה... לא, מיכל, אל תנסי להעביר את האשמה עליי. זה לא יעבוד לך. בסדר. טוב, לא צריך לצלם את זה. למה אתה מצלם אותי? למה לא? אני לא מאמינה. זה כן קריקטור. אוקיי, אני ממש מבואסת. ניקיטה אומר, זה מצחיק לסרטון, אבל אני באמת, זה מרגיז אותי. אנחנו לא נוותר, ננסה להכין מההתחלה הזאת. פעם ראשונה שאני מכינה עוגה, ובכללי אני גרועה במתמטיקה, אז תסלחו לי. אחר כך שואלים, למה לומדים מתמטיקה? למה לומדים? כי צריך לדעת מה זה 3/4. סליחה, אני עשיתי בגרות במתמטיקה. לא הייתי... מתוק, סיימתי תואר ראשון. זה שלא השתמשתי במתמטיקה, זה משהו אחר. אז בוא נתחיל הכל מההתחלה. ייי, איזה כיף, לא. ניקיטה, תערבב לי את הצבעים. זהו? אחורה, כן, עוד. בחרתי. כתום! כתום! פרחה! האמת שלא רציתי כתום, אבל בגלל שבצבא היה לי כומתה כתומה, אז אני מרגישה... מחויבות. לא, אני מרגישה שרציתי ורוד, אבל לא נורא, יאללה. כבר אמרתי לכם שיש לי מזל נח? אז אנחנו כבר יודעים מה לעשות. ליטרלי, כל הזמן הזה היה רשום לי מה אני צריכה לעשות מאחורי האריזה. אמרתי לך. מתי אמרת לי? בהתחלה. אני לא הקשבתי לך. לא, ישר הלכת לסרטון הזה שלה. אני באלם, למה אני מטומטמת? רשום פה פשוט הכל, הכל! אני עצבנית! נשים הכל. נשאיר את זה כדי לקרוא רעות. 4 ביצים! אוקיי, 1, בבקשה. בלי טעויות הפעם. 2, אין מצב שזה הולך להיזרק לפח. 3, ואחת אחרונה. איך. רגע, 3/4 זה 150 מל? כן. זה מה שאני אמרתי לך. כן, 3 או 4 כוסות של 150 מל, זה מה שאמרת לי. בסדר, הבנתי שאני טעיתי, סבבה? אז נשים רק 150 מל. זהו. הופה. עכשיו זה נראה טוב. 3/4, 150 מל של שמן. בזבזנו 30 שקל. 30 שקל. יואו, השמן הזה כאילו, מה זה מסכן? זהו. לשפוך. לערבב. בואי, זה נראה הרבה יותר טוב מהקודם. אז אני אמשיך לערבב. יואו, צריך שרירים לדבר הזה. אני מרגישה כאילו אני מכינה סליים. למה אין בטריה? אני תפסה לי היד. סיימנו לערבב, יש לנו תערובת אחידה. לשפוך את התערובת לתבנית עגולה בקוטר 22 סם. לפה. יאללה. זה רדיוס וזה קוטר. לשפוך הכל? הכל. אפשר לטעום את זה? תנסי. טעים. זה נראה טוב. אמא שלי תהיה גאה בי. היא כן תשלח לי הודעה קולית של למה שפכתם כל כך הרבה שמן? בזבזתם מלא ביצים. אבל אמא, מה אני אעשה? טעויות קורות במטבח, אני לא יודעת לבשל. היית צריכה ללמד אותי במקום כל הזמן להכין לי אוכל. היית אומרת לי, מיכל, תבשלי. אבל לא, את אמא מפנקת, כל הזמן לפנק. זה לפח, כאילו לשטיפה, חלק לפח. אני צריכה להכניס את זה למיקרוגל ל8 דקות, שזה ממש קצת זמן. אמא!
הפעלנו 8 דקות, ועכשיו לחכות. יצא לי חרוז. אז שכחתי לשים את הסינר. בגלל זה לא הלך לנו בפעם הראשונה. אתה מבין? הסינר מביא למזל טוב. נגמר הזמן. אומייגאד, וואו. זה תפח ברמות. איך אני שמחה שזה עבד. טוב, אז אנחנו נשים את זה פה, שיתקרר קצת. בינתיים, השף ניקיטה הולך להכין לנו את הפודינג. דבר ראשון, אנחנו מסתכלים על ההוראות, כדי שלא יקרה לנו את אותו דבר. כן, הבנתי שאתה לא הגלי ניקיטה. 2 כוסות חלב, 200 מיליליטר. עכשיו לא נעשה פדיחות, כי... אין לנו יותר חלב, נכון? צריך לעשות ASMR. יש איזה ריח של צמר גפן. אפשר להריח? או של מרשמלו כזה. וואו, זה מרשמלו. והוא מוסיף... 8 כפות. 1. לא כפיות, אלא כפות. היא מלא כדי שנקרא. כפות, כן. אוקיי. פוף! מזל. 2, 3, 4. 4. מה 4? 5! רציתי לבדוק אותך. שאת קשובה. 5. זה היה 6, ניקיטה די! 7, 8. 8. אופה, לנינג'ה! 3, 4, ו... וואו, זה התקשה. פודינג! אומייגאד, הצלחנו על הניסיון הראשון! בואי ניתן ומסתיים. בא לי גם. מזכיר דני. טוב, כמה אתה שם? טעים, טעים. רשום פה לשים את זה ל10 דקות במקרר. מה שאנחנו נעשה, שק זילוף. אנחנו ניקח פשוט שקית. בונה, מי זה המאלתר הזה, חברים? נמלא את השקית בפודינג, ואז נוכל לעשות כל מיני צורות איתו. יפה! עבדתי חלק מהחיים במטבח, אז... שף לתפארת מדינת ישראל. זה נראה כמו שקית קקי. מה זה מקווה שיצא לנו טוב? תכתבו בתגובות מה אתם חושבים. נצליח, לא נצליח. עכשיו אני הולכת בעצם לחתוך את זה. אז אני לוקחת את הסכין. שם לו. אופה! 2 שכבות. איך אני אדע אם זה ישר? אוקיי. ו... וואו! הצלחתי! יפה! אבל תראה איזה לא ישר זה! נו בסדר, למי אכפת? העיקר שיהיה טעים. נכון. אז עכשיו ניקח את הפודינג. יואו! זה ממש גושים. כן, וואי. פשוט ליישר? כן. אוקיי. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים של מבשלים ממיכל, תכתבו. שמה מעל, אופה! זה נראה כמו עוגת תפוזים. טוב, הגיע הזמן לשק זילוף שלנו. מה שאנחנו נצטרך לעשות זה לקחת מספריים, לחתוך פה קצת. ו... בום. איך מקשטים? תעשי כזה. אוי, זה יוצא מזעזע. אני מנסה לעשות את זה כמו בתוכניות בישול. זה כמו קקי יוצא. את צריכה ללחוץ מפה. עכשיו אני מבינה למה אימא לא נתנה לי לבשל כשהייתי ילדה קטנה. כי אין לי את הכישרון. אני מעדיפה שפשוט נעשה פחק על הכל ונשים קישוטים. יאללה. זה ממש קרם. כשחשבתי על הרעיון לסרטון הזה, אמרתי יואו, הוא הולך לצאת לי כל כך טוב. עכשיו אני מסתכלת ואני אומרת, תני לי ניקיטה לבשל. מי אחרי זה עושה כלים? מי עשה כלים לפני זה? אתה. אבל מי שמבשל לא שוטף כלים, אז אתה תצטרך לעשות כלים קישוטים! פשוט נעשה כך, אופס, יצא יותר מדי. יואו, זה דווקא יפה. עוד קישוטים! וואו, איזה מהמם! אני יודעת מה אתם חושבים, תגידו את זה בלב. אוי לא, לקחתי את החולצה! זה המרץ שלי, לא! אז בוא נחצה את העוגה. יואו, זה רך בטירוף. אומייגאד. OMG! בוא נטעם. לחיים. טעים! הייתי שם קצת פחות סוכריות, אבל כן. כן, שמתי יותר מדי סוכריות. בגלל שיצא ממש טוב, אנחנו מן הסתם נשמור את זה במקרר ונאכל את זה. טוב חברים, אז אני מקווה שנהניתם מהסרטון. אם נהניתם, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה. סרטון חדש. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו סוכריות צבעוניות. אני אשמח שתפרגנו בלייק לסרטון, זה לגמרי בחינם. וזהו, שיהיה לכם יום נפלא ומתוק. ביי יוש!